מה יהיה עם פרס ספיר שכל הזמן משנים לו לא את התקנון במשך 15 שנה? אז ביום רביעי התארחתי בטלוויזיה הצרפתית ודיברתי על פרס ספיר עם המראיינת הצרפתייה המכובדת. וכשאמרתי לה שפרס הגונקור של ישראל, או נאמר הבוקר של ישראל, מחולק על ידי מפעלות הקזינו הלאומי שלנו, היא פרצה בצחוק, היא אמרה, מה? איך זה ייתכן? ואז הבנתי שאיכות ויוקרה לא מגובים על ידי כסף. אי אפשר לשפוך כסף ולחשוב שזה ייצר יוקרה או איכות. ואכן, כל מי שזכו, ואני אומר את זה ממרום מעמדי כעורך ספרותי ותיק, אם לא הוותיק ביותר שיש בארץ הזאת, כל הספרים שזכו בפרס הזה לא ייצרו שום שיח תרבותי. יכול להיות שהם היו ספרים טובים, אבל הם נשארו קבורים בתוך הביצה הספרותית.